אז תראו מה אני וסבתא הכנו. תסברי להם. זה מדוקי, עוגת דבש בסגנון של ללי. הוספתי גם בפנים אננס, הנה כזה, טחון. ועכשיו עשינו 5 שכבות. שזה פירורים. פירורים של מה? של השכבות שעפינו. של הבצק, של מדוקי. זה הפירורים של השאריות שחתכנו מזה, שזה יהיה ישר. אז עשינו מזה פירורים ואנחנו מפזרים למעלה. יש קצפת שאני וסבתא הכנו. כן. הנה, אתה רואה? הופלה. וזה תראו מלמעלה. עכשיו, לילה אחת זה צריך להיות, סבתא. זה צריך להיות לילה אחת במקרר, שיספוק את כל הטעמים בפנים, ולמחר יהיה זה מעולה. Maybe if you are